שלום יעל, אני מאוד שמח מכיוון שמאז שדיברנו לפני שעתיים, בשעתיים האחרונות אני עובד על העניין הזה והצלחתי סוף סוף, אז את יכולה לראות שלחיצה על צבע משנה גם את הצבע, גם מראה את הצבע וגם משנה את התמונה, שזה נהדר. יש גם את האופציה אם הוא רוצה לראות נגיד שכתוב פינק פרל או משהו, אם מישהו רוצה שזה יהיה כתוב, אז יש אופציה כזאת גם. אני אראה לך עכשיו איך עושים את זה. אז אנחנו נכנסים לתוך מוצר כלשהו, למשל אני בתוך הריאו נאמבר 120-100, ואני גולל פה למטה, ופה יש לי Swatches. אני לוחץ על Swatches, ויש לי את הריאו קולרס, שזה אטריביוט שהוא כבר מוכן מראש, הדר כבר הכין אותו, אני לוחץ עליו, ואני יכול לראות את כל האטריביוט שיש תחת אותו מוצר. אז נגיד, ואני רוצה, אני רואה שיכול להיות שכבר הכנסתי את black, את green, את yellow ו-pale pink. אז נגיד, ואני רוצה להכניס גם את, נגיד, white cream. אז אני לוחץ על white cream, ואני פשוט לוחץ פה על הצבע, ואומר לו את ה-RGB. יכול להיות שהוא אמר לך, סליחה, זה ה-R, זה ה-G וזה ה-B. יכול להיות מאוד שהם נתנו לך hex, שזה כזה עם סולמית, שזה יותר קל בדרך כלל להכניס, פשוט להכניס את ה-hex. נגיד, ה-4 זה D0, D0, D0. לוחץ enter. לוחץ פה בצד וזהו, וזה עובד. זה יעבוד. וזה הכל. ועכשיו פשוט, בסוף פשוט שומרים. לוחצים update. עכשיו נרענן את המוצר. רגע, עוד לא שמר בכלל. אוקיי, שמר. הנה, את יכולה לראות שהכנסתי את הפרפר שלי. והנה הוא משתנה באמת, בהתאם. וזה הכל. אז בעצם מה שצריך לעשות זה לעבור על כל המוצרים, לגלול למטה, ללחוץ פה על Swatches, לבחור את ה-Colors שהיא כבר יצרה הדר, וללחוץ על אחד מהם, פשוט לתת את ה-RGB שלו, ובסוף ללחוץ על שמו. זה הכל, מאוד פשוט.